פיצ'רי. חכה, הנה, תן את הפיצ'רי, תראה איזה יפה. הופ, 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 תראה, לא פוגע בו. הנה, פגע. לאחר כמעט שבוע של שקט התחדש היום ירי הרקטות מעזה לעבר יישובי הדרום. 2 רקטות נפלו לפנות ערב בשטחים פתוחים באזור אשדוד. כתבנו אלמוג בוקר מדווח כי לא היו נפגעים ולא נגרם נזק. לנפילות קדמה אזעקת צבע אדום. כן דני, אז אם נעשה איזשהו סיכום, אז סך הכל הערב הזה אנחנו סופרים 4 רקטות לעבר היישובים בדרום. רקטת גרד אחת נורית לנגב המזרחי סמוך לרהט, עוד רקטת קסאם נורית לנגב המערבי סמוך לנתיבות. פיצצת מרגמה אחת נופלת בשטח פתוח במועצה האזורית שער הנגב. חצי שעה קודם לכן עוד רקטה אחת נופלת בשטח פתוח סמוך לכביש במועצה האזורית שדות נגב. התושבים, נזכיר, מתבקשים עדיין להישאר סמוך למרחבים מוגנים, בתקווה דני ללילה שקט. שלום, מה המצב אחי? רציתי לשתף אותך במה שקרה לי היום. נכנסתי למחשב, כמו כל יום רגיל, ושמתי לב למשהו מוזר. כל האתרים באינטרנט מדברים על המצב בדרום. ממש לא יאמן איך התושבים מתמודדים כל רגע עם המצב שבו הם נמצאים, שכל רגע ורגע יש אזעקות ונפילות טילים. למרות, כמו שאתה מכיר אותי, התחלתי לשוטט באינטרנט, וראיתי כמעט בכל אתר שמדברים על המצב. ראיתי כמה ניסים עושה עמנו השם יתברך על כל נפילה ונפילה של הטילים. פשוט לא להאמין כמה השם עושה עמנו חסדים. כל טיל שנופל אין לנו נפגעים. מדהים בעיניי ההתמודדות של התושבים, איך הם לא פוחדים. אם אני הייתי גר שם, הייתי חושב מזמן לעבור ממקום אחר. תחשוב על זה, ילדים קטנים נמצאים בגן שעשועים או בגינה, ופתאום באמצע המשחק נשמעת האזעקה, וכולם צריכים לעזוב הכל מהר ולהסתתר. איך אפשר לחשוב שילדים קטנים אחד צריכים לדעת איך להתמודד עם לחץ ופחד? ממש מפתיע אותי. טוב אחי היקר, נדבר בעזרת השם. אצור איתך קשר ומקווה שהשם ישמור וירחם על כל עם ישראל, אמן.